اه ذا جاينت ويبن جيزي وات. سلام. ليك على الصاد، ليك على الصاد، ليك على الصاد. So play his butt six. Thank you. Why is that bad? That was much top. Where are you? No, what? Huh? What are you doing? So, where are you? משתחווה. You know what that means, Guy? Kidding. תקרב אותו לפה. איפה? איפה שאני נמצא, בעמוד. קרב אותו, קרב אותו לפה. לך קצה, לך קצה, שיחשוב שאתה עושה לו קורנר. העמוד הזה פה. וואו. אני לא יודע. רגע, הוא היה אונרבל האמת. טל, טל, תעמוד בקצה רגע. תעמוד בקצה. אוקיי, אני אעמד פנים שאתה עומד בקצה. אני רוצה להסתכל עליך יותר. או, תסתכל על זה שם, תסתכל על זה שם. תסתכל על זה שם, שם. זה כזה בוס, זה כזה בוס. כמו שתום לא פה באמת. מה עוד יש פה? וואו, זה אחד הסניקי. אני מצטער, זה אחד הסניקי. טוב, זה כנראה כבר. הנה, הנה. אה, אוקיי, הוא עשה הול. לא, לא, פאקינג. לא נראה לי שזה בוס, זה לא בוס. זה בוס. זה מיני בוס. זה מיני בוס, כמו, זה כמו החבורה של הענקים. כן, הבנת למה התכוונתי. לא, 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 תנקיו. יש לו צלקת. אומייגאד. אומייגאד, כמעט ניצחנו את זה. וזה היה כמו מבאס. אה, וואו, יש לו הרבה חיים. הוא הולך כל כך לבול. לא. כן, לא צריכים. מה? מה? זה לא? מה? זה לא... מה? לא זה לא רק... הוא יש מגדל. טל, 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 אתה חושב שיש לנו מישהי יפה בשבילי? ש... אני לא יודעת את זה שם. אולי זה הנסיכה שלי. אולי זה הנסיכה שלי, טל. זה הנסיכה שלי. היי. היי. רגע, רגע. פריז דה סאן. פריז דה סאן. אתה אוהב ללכת לחוף? אני יודע שהכל פה שלג, אבל אתה אוהב ללכת לחוף? אוקיי, אוקיי, אוקיי. לא, לא, פאק, אני מצטער. אוקיי, תקשיב, החצים שלנו לא יכולים להתחיל ככה. למה את פאקינג וקינג, אוקיי? אני מתחיל לחשוב שזה בכלל אישה. הרגשתי, יש שם ביצים. זה לא אישה. רגע, שנייה. לא יודע איפה זה מבייס את שום. הושפלת. אוקיי, זה היה עוזר יותר טוב אם זה היה ברגע שהוא מת, אבל לא משנה. אם יש פה משהו. או, יש פה איפה, אני שומע איפה שהוא. ליטה, ליטה, יש שם ליטה, אתה רואה? אני שומע את הליטה. שומע אותה, אני לא יודע איפה. אני ראיתי אותה, זה בסדר. לא, לא ראיתי. מה? יש עוד למעלה. הוא מת? אני לא יודע, הוא מת? לא קיבלתי סולס, חי, הוא חי. או, הוא השתגר למטה, מעולה. למה עשו לו לך אינווידר? למה אינווידרים עדיין? אוף. יש פה משהו? לא, מן הסתם זה... Eternal Oak Shield. Eternal? כן. או Ethereal. Eternal. אוקיי. מה תביא עליך? לא. אפשר פה לעלות לפיסה. רגע, זה ההרפתקה שלך, אתה תוביל. תודה. אתה תיקח את המלכודת, לא אני? כן, טל.
אל תסתכל עליי עם ה-Undead Legion Helm שלך, בעיניים הקטנות שלך. סליחה? תסתכל על הקסדה הזאת, העיניים שלך כאילו כל כך קטנות. כן, מגעילות, אני לא אוהב את הקסדה. יש משהו בפלטפורמה שם? כן, יש, אבל איך אני אמור להגיע? אני רואה, לקפוץ. בוא. איפה הלכת? יצאתי החוצה, לבלקני. אוקיי, זה מצחיק. Alert soul of a weary warrior. בטוח שמישהו הולך לזרוק עלי ג'בלין עכשיו. קפטן's ashes. אוי, יש פה ashes. God damn it, הסתכלתי למטה. לא! אוי, זה טוב. תבדוק מה ashes הביאו לך, בבקשה. אני לא יכול.